נדבן שנעמד במרכז מאה שערים וחילק מעטפות עם כסף. השם או הפמילי, next time, בקים, write your name, please. Hello. I'm from Mexico. Como queso, como queso. Como queso. Como queso. כסף הם יוצאים, איך הם רצו. שלום דוד מילר. שלום וברכה אמנון לוי. בוא תספר מה קרה שם, כי זה משהו שהוא לא לגמרי מובן. אז אני קצת אתן לך מה אני ראיתי שעברתי ברחוב פה, לא רחוק מאיתנו בשבטי ישראל. עבר יהודי, ככה הוא היה נראה על פניו, מקסיקני, עם חבילת מעטפות מאוד גדולה, וחילק ועובר ושב. כל מי שעבר לידו קיבל, שהתעשו סביבו אנשים, אז הוא פגש איזה מישהו, שאל אותו איפה גרים פה תולדות או אנשים של הרב רבינוביץ מהכותל, ואז הוא דפק להם בבתים ונתן לפי, זה עלה קומות, אפילו עד קומה שישית, ודפק בבתים ושם מעטפות. הוא ביקש אבא או אמא, ואז הוא השאיר מעטפה בבית. אתה צילמת את התמונות והסרטונים שאנחנו רואים עכשיו, נכון? נכון. תשמע, בן אדם שמגיע ומחלק סכומים, שבאחד המעטפות ראיתי 1,000 יורו, בשאר המעטפות ראיתי 1,000 שקל, וראיתי גם מעטפות עם דולרים, אמרתי שמשהו צריך לקרות פה, מה פתאום בן אדם משתגע, מתחיל לתת כל כך הרבה כסף. הסכומים היו שונים ממעטפה למעטפה, לא אותו סכום בכל המעטפה? היה בכל מעטפה משהו אחר, והיה לו גם בתיק עוד סוגי מעטפות. הבנתי שהיה לו עדיפות לתת למי שלובש זברה של תולדות אהרון או תולדת אברהם יצחק, ואנשים שקשורים לרב שמואל רבינוביץ מהכותל. אבל אז הוא נתן להם קודם, אבל אחר כך הוא פשוט עמד באמצע הרחוב וחילק לכל דכפין. נכון, אחרי זה הוא עמד באמצע רחוב וחילק כסף מזומן. בלי, מהכיס הוציא חבילה, לא מעטפות, וחילק מזומן לכל עובר ושב. לקחת? אני אישית לא... אני יותר נהניתי מהאייטם. למה לא לקחת? כסף, אנשים מחלקים ברחוב? אתה יודע, אחרי הכל, ברוך השם, אני מתפרנס יפה, ולא צריך את הכסף של הזה שמחלק בעובר ושב. תשמע, 1,000 יורו, מציעים לך 1,000 יורו במזומן, בתוך מעטפה, מה? אם הייתי יודע במטפה שיצא לי 1,000 יורו, הייתי שוקל את זה פעמיים, אבל תורא, לא... 500 שקל זה לא בשבילך, לא לכבודך. לא שזה לא בשבילי, אבל אתה יודע, יש... הוא נפל בשכונה, שבשכונה זה היה כמו... עם צורך העניין, היה פה חלוקה לפני פסח שחילקו דברים, ואני מאמין שראית את זה, אז הוא במטפות שלו הכפיל את עצמו ב7 פעמים. אז הוא הגיע לשכונה הנכונה, והשכונה נצרכה שצריך באמת את הדבר הזה. תגיד, יש לך הסבר לסיפור הזה שלו? אני לא מכיר כזה דבר. ניסיתי לברר את השם שלו, ניסיתי לברר על סמך מה דווקא הוא הגיע לכאן, ולא, הם לא רצו להיחשף. אתה יודע איך קוראים לו? לא, ניסיתי לברר, וללא הצלחה. מה שמשונה בצילומים זה שרואים מעטפות, אבל לא רואים אף אחד פותח. אם אתה נותן לי מעטפה ביד, מיד אני פותח לראות מה יש בפנים. אתה משוכנע ב-100% שהיה כסף בתוך המעטפות? אני הייתי ליד אנשים שפתחו מיד אחרי זה את המעטפות, והיה סכומים מאוד גדולים במעטפות. אני יודע שלמשל בעבר, אני רוצה לחפש הסבר, סאטמר הייתה מעבירה סכומי כסף גדולים לכל אלה מהעדה החרדית, כלומר כל אלה שלא משתתפים בבחירות לכנסת ולא מקבלים תמיכה מהשלטון. אבל אף פעם זה לא היה בצורה כזאת של חלוקת כסף ברחוב, אלא ישירות למוסדות או בדרכים יותר ממוסדות. ככה זה פעם ראשונה שאני שומע. אז פה היה משהו שונה ומוזר, שבן אדם
על פי, אני אגיד לך שמלא אנשים צעירים רצפו אחריו, הוא לא נתן. כשהוא ראה זקן לבן או זברה, אז מיד הוא שלף את המטפה ונתן. כן, מוזר מאוד. תודה רבה לך, דוד. נחפש הסבר. כן, תודה רבה, אמנון. ערב טוב. טוב, בבירור שערכנו, שמו של האיש הוא מאוריציו, התארי, הוא תרם כסף גם לשיפוץ מקווה בכותל המערבי. מעבר לזה לא ידוע הדבר על האיש. אם הוא רוצה לפנות אלינו, להתראה, להסביר, הוא מוזמן בשמחה.